אלינור ריגבי היא מלקטת קצת אורז אחרי חתונה כמו ישנה בחלונה אותה הבאה ששמורה וצנצנת בצד למי זה נועד כל הבודדים פה מאין הם באים כל הבודדים שייכם הכומר מקנזי הוא מחבר עוד מילים לדרשה בלי קהל אין איש בכלל איך הוא עובד מטלי את גרביו בלילות בלי שום קול או מבט לא לא אכפת כל הבודדים פה מאין הם באים כל הבודדים פה שייכים הרבים הבודדים פה הרבים הבודדים פה אלינור ריגבי בכנסייה נקברה ונקבר איתה שמה איש לא שמע הכומר מקנזי כל הוא מחה מידיו, מקברה הוא עלה. אין גאולה, כל הבודדים פה. מאין הם באים? כל הבודדים פה. לאן הם שייכים?